חברים יקרים, מאוד לא טרנדי היום לשיר שירי אהבה לארץ ישראל, אבל אנחנו לא עוסקים בטרנדים, אנחנו עוסקים במוזיקה, ומוזיקה זה דבר שנמצא הרבה מעלינו. אנחנו פותחים שעה עם רבקה זוהר בשיר הקסום שכתב והלחין שלמה קלו, קלת מלך. רבקה זוהר, בבקשה. אור חדש מזהיר בשמי התחלת, רוח ים דוהרת במרחב, אנו אוהבים אותך מולדת, בשלום, בשבר ובקרב, מצפון הרי והכינרת, נפיל בדרך אבות, לך נבנה, לך נבנה מולדת, בתפילה בלב זוז ואור, אויב או יד בוגדת, גיבור על הגיעד, נוהב אותך מולדת, בקודש פורחת תפארת, קלת מלך אם הנביאים, מים סוף קדמת הגן מולדת, נקדש זמירות ותהילים, אם יקום אויב או יד בוגדת, אם יפול גיבור על הגלעד, עד עולם נוהב אותה בקודש ולעד, אויב או יד בוגדת, גיבור על הגלעד, אוהב אותך מולדת, בקודש ולעד, אוהב אותך מולדת, בקודש ולעד. מזהיר בשמי התכלת, רוח ים דוהרת במרחב, אנו אוהבים אותך מולדת, בשלום, בשבר ובקרב. בוא אלינו רבקה. שלום. שלום לך. עוד אחד. בואי. פה אני צריכה לשבת. שבי למולי. בבקשה. אנחנו אוהבים אותך מולדת בשלום, בשבר ובקרב. לצערנו השלום עוד אין. שבר וקרב יש הרבה. אבל מקווים לו. מקווים, השאלה מתי הוא יבוא. זה לא חשוב, תמיד אוהבים אותה. יש משהו בהמנון הלאומי שלנו, התקווה, שאנחנו מקווים ואומרים שאנחנו מקווים כבר 2,000 שנה. זה לא יותר מדי זמן לקוות? לא הגיע הזמן לעבור למימוש? לא, התקווה היא לנצח, נעשי. ומה עם המימוש? לקוות לתמיד. המימוש יבוא, אבל בכל תנאי אתה אוהב אותה. בכל תנאי. מה את מרגישה שאת שרה שיר כזה? זה שיר שהוא בסך הכל מלפני כמה שנים. נכון, נכון. 5 או 6 שנים בסך הכל. תראה, אני עוברות לנגד עיניי, עוברים לנגד עיניי, הרי הגליל והרי ירושלים, והתבור והמחשבות שנביאים התהלכו בה. אני רואה אותנו מאברהם אבינו עד היום. זאת אומרת, ישראל זה לא בשבילך 61 שנה, ישראל זה... נכון, 2000. 2000 ו-going on, מה שנקרא. אני רוצה לפתוח איתכם במשחק היומי שלנו, השולף המהיר, קהל יקר שיושב בבית. אני הולך לחוד לכם חידה, שכולנו באולפן כאן יודעים את התשובה עליה, אבל אנחנו לא נגלה. השולף המהיר הולך ככה, אני חד לכם חידה, ממש תוך כמה רגעים, ואתם צריכים לסמס כמה שיותר מהר את המילה שולף, רווח, ואת התשובה למספר 2400, המילה שולף, רווח ואת התשובה לשאלה שאני שואל כרגע למספר 2400. מי שיענה ראשון יוכל לזכות באהבה גדולה מאיתנו באוטוביוגרפיה שכתבה רבקה זוהר קלו שנקראת עץ הזית. זה סיפור חייה של רבקה וגם על זה אנחנו נדבר כמובן. והשאלה היא שאלה מאוד מאוד קלה. גם אם אתם לא מעריצים שרופים של רבקה זוהר, רבקה זוהר חזרה משהות ארוכה בארצות הברית
לפסטיגל ב-1985 ושרה שיר מאוד מאוד מרגש, ואנחנו בסך הכל רוצים לדעת מהו שם השיר הזה, מהו שם השיר שרבקה זוהר שרה בפסטיגל 1985, בעצם ככה היא חזרה אחרי שהות ארוכה בארצות הברית. אז מי שיודע את התשובה, שולף, רווח, התשובה למספר 2400. בסוף התוכנית אנחנו נגלה לכם מי הזוכה, וכמובן שנגלה גם מה התשובה. קיצור תולדות הזמן נעשה, כי אני מתאר לעצמי שמראיינים אותך בלי סוף. נכון. ויש ספר, והכל קיים, לא צריך באמת לדבר על הדברים. אבל אם נעשה קיצור תולדות הזמן לצופים שככה צריכים איזה הבזק, רבקה זוהר בשנות ה-60, סוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70, הייתה אחת הכוכבות הגדולות ביותר במדינת ישראל, שירים שכולכם מכירים, מה אברך מהלהקה הצבאית, על כפיו יביא, היית בצץ וצצה, היית בעיר מלדוס ביפו, באמת, זכית זמרת השנה, כינור דוד, כל כך הרבה דברים קרו בסוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70, אחת הזמרות הכי גדולות של ישראל. עברה לארצות הברית, נפלה להתמכרות מאוד גדולה לסמים, וגם על זה את מדברת באופן חופשי, ואת לא מתביישת. רבקה אומרת תמיד שזה כמו מחלה, שעברת ממנה. חזרת באמת לפסטיגל, מיקי פלד הצליח להחזיר אותך. הוצאת עוד תקליט כאן בארץ עם שירים מאוד מאוד יפים, והתחלת להתחזק בצד, לכיוון הצד הרוחני. גם הרוחי, גם הרוחני, גם הנפשי, גם האלוהי, גם הדתי. פגשת שלמה קלו, התחתנתם, אני ממש עושה קיצור תולדות הזמן, והגענו לשירים כמו השיר המקסים שפתחנו. אם אני מחזיר אותך אחורה, לילדות באקו ולילדה הזאת ששרה בכל מקום ויש בה איזה שט תיאטרלי כזה שבוער, את מחוברת אל הילדה הזאת? זה מישהי אחרת לגמרי ממך? ילדה קטנה, אתה מדבר? זה מישהי שקיימת עדיין בתוכך? טוב, זה קיים בנו, נכון? אבל אין לי, לא יכולה להגיד לך שיש לי זיכרון מאותה ילדה, אני היום מה שאני. את לא מתעסקת בכלל בזיכרונות, שאלתי אותך נכון. לפני התוכנית, אם יש לך תקליטים שלך בבית ודיסקים ודברים נכון. כאלה, ואת לא מתעסקת בזיכרונות. נכון, זה מוזר לי שיהיו לי תקליטים שלי בבית, חוץ מקלת מלך. אבל מכורח היותך דמות חשופה לציבור, אי אפשר, את רואה, יש תמונות, זו תמונות אפשר למצוא בכל נהדרת. מקום, זו תמונה נהדרת, זה נכון. את נכון. ושלמה. אבל נגיד, אם אנחנו נכנסים ליוטיוב המופלא באינטרנט ומחפשים רבקה זוהר, מה אברך, ישר אנחנו מעלים, ותכף נראה את זה גם בפלזמה, את הנערה הדקיקה, קצוצת השיער, הסולנית של להקת חיל הים, בסוף שנות ה-60 שרה את מה אברך. אז כל הזמן, לאן שאת לא הולכת, אי אפשר שלא להזכיר לך. ויש לך איזשהו קשר עם הבחורה הזאת, עם אותה זמרת? אני יכולה להגיד לך שהיום אני לא יכולה לשיר את מעברך יותר. נכון. בגלל, את רוצה לדעת למה? כן. יש שם שתי שירות שלי מפריעות מאוד. אחת זה, הנער הזה עכשיו הוא מלאך, לא עוד יברחו, לא עוד יבורך. הייתי רוצה שיהיו... הנער הזה עכשיו הוא מלאך, ועוד יברחו ועוד יבורך. ובסוף השיר, אלוהים אלוהים, לו אך ברכת לו חיים, הייתי רוצה שיהיה אלוהים, שמור עליו לעולמים. כן. כי תפילה היא אף פעם לא נגמרת. והשיר הזה, רחל שפירא כתבה אותו בעצם על חבר קיבוץ נכון. שלה שנהרג במלחמת ששת הימים, וזה כן. באמת שיר זיכרון נכון. אחד הגדולים. ומבחינתה היא צודקת, ומבחינתי אני צודקת. והתחושה הזאת, זאת אומרת, הקהל שפוגש אותך ברחוב וכל הזמן מציק לך, ואין לי ספק שמציקים לך גם על מה אברך, גם על זמר שלוש התשובות שאת לא כל כך רוצה לשיר יותר, נכון. כי אלתרמן כתב על איזושהי אישה מאוד מוזרה שמוכנה שיבגדו בה, נכון, אבל זה יקבל בחזרה. לא, גם יבגדו, גם יזרקו אותה, וגם שהיא לא תשכח אותו. עכשיו, נניח שיש אישה כזו, היא לא רוצה, היא לא תגיד את זה, היא פשוט תחיה את חייה ככה, לא צריך להצהיר. וזה גם לא מסר שאת מעוניינת נכון. לקחת אותו. זאת אומרת, יש פה איזה משהו, את השארת בעולם שירים, את לא כל כך מחוברת אליהם, או לא נכון. רוצה להיות יותר מחוברת אליהם. העבודה משתנה. אבל זה דבר שאת מרגישה שהוא רודף, שהוא מציק קצת לא, מבחינת הוא לא מציק הקהל. דווקא. הקהל מאוד שמח שאנחנו נפגשים ברחוב. מדי פעם שעולים וכשאני מסבירה להם מדוע, הם מקבלים את זה. ויש משהו ש... כשאת התחלת, את היית בלהקה צבאית, כבר הצלחת להוות איזשהו מקור השראה להרבה מאוד כותבים. כן.
כן. ולהרבה מאוד אנשים שלרבות הימים נקרא להם אבות התרבות הישראלית, למשל את פשנל, שעוד לפני שהיא השתחררת, בכלל קרא לך למשרד שלו ואמר, אני רוצה אותה, אחת תקשרת אצלי. מיד אמר, 7 שנים, אז חותמת מיד. לגמרי. זאת אומרת, היה לו את היכולת המופלאה הזה. נכון. אנחנו קטנים מדי כדי להעיד על פשנל, אבל היה לו יכולת מופלאה לזהות. אבל מה את הרגשת בעצמך, ילדה מאקו? את ידעת שיש לך כישורים מיוחדים, את ידעת שאת... תראה, אהבתי מאוד לשיר, ומאוד מאוד התרגשתי כשאורי זוהר בא אליי ואמר, פשנל רוצה לראות אותך. כן. זה היה דבר מאוד מעניין. כשהייתי בת 17, ראיתי מודעות של הגשש החיוור. ואז אמרתי, אני רוצה שהמרגן שלהם יהיה המרגן שלי. כן. ופתאום פשנל צלצל אליי. אז אתה נתאם. ומצרף אותך למופע בידור היסטרי, נכון. שכל לא צץ וצצה, נכון. שזה שירים של נתן אלתרמן. נכון. ויושבת מולי אישה שאפשר להגיד לה אפשר להגיד שהיא נפגשה עם נתן אלתרמן, והוא נכון. כתב לה שירים, כתב לך את אוריאנה, וכתב לך את זה מ3 התשובות. נכון. והוא כתב את זה כי הוא התרגש מאוד מהקול שלך. זאת אומרת, ממש הצלחת להוות איזשהו מקור השראה אדיר. ואיתנו על הקו נמצא עוד בן אדם, אחד כן. המשוררים הגדולים של ארץ ישראל, שתמיד אומר, שאת היית מקור השראה אדיר בשבילו. אנחנו מדברים... אני מוכן לנחש, יורם טהרלב. בוודאי. כן. הניחוש שלך הוא מצוין, חבל שאנחנו לא מעניקים לך גם פרס על הניחושים שלך. יורם טהרלב, אתה נמצא איתנו על הקו? שלום, שלום, כן. שלום, וזה אושר גדול לדבר איתך, מה שלומך? יש בכריכה האחורית של הספר, האוטוביוגרפיה של רבקה, יורם כותב פה כמה מילים. ואתה אומר שרבקה היא צמח בר בעולם הזמר העברי, הקול המיוחד שהיא הביאה איתה, ועוצמת הרגל, ובחירת החומרים, ואפילו אורחות חייה העידו על כך. כן. היא באמת הייתה מקור השראה אדיר בשבילך? היא הייתה זמרת מרתקת. כמו שאני כותב, גם הקול שלה, גם הדרך שהיא הביאה את הקול. אנחנו שומעים אותך, יורם, כן. שומעים או לא שומעים? בוודאי ששומעים, שומעים ומאזינים גם. כי אני לא שומע. אתה שומע אותנו, אבל. אני משאיר אתכם, זה רעשים כאלה. אנחנו ליד הים. על כל פנים, בשבילי, היא הייתה מרגע שראיתי את הסמטית בלהקה צבאית, היא הייתה באמת מין זרקור כזה, שזהה מבין כל הקולות שנשמעו שם. וגם הבחירה של החומרים שלה לאורך השנים, באמת הציבו אותה כזמרת מיוחדת במינה. אז היה לי עוד לכתוב איתה כמה שירים, פשוט מאוד, זה היה באמת מזל גדול. אבל יש משהו בשירים שכתבת לרבקה שהם כמעט ביוגרפיים, הוא כמעט כתב לך? לפחות שיר אחד הוא ממש נכתב, עם גוון ביוגרפי בהחלט, כן. שהוא בדרך אל הכפר. כן. בוא נזכיר לצופים, מי שלא יודע, יורם טהרלב כתב את מילות השירים. קודם כל, את על כפיו יבי, שזה, אם נחזור לתחילת שנות ה-70, לפסטיבל הזמר המיתולוגי. והשיר הזה, שאומנם זכה רק מקום רביעי, אבל אחרי זה היה שיר השנה, וכבודו במקום המונח, אבל באמת במהלך שנות ה-80 כתבת עליה את בדרך אל הכפר, שזה השיר שאיתו חזרת לארץ, את חלקת אלוהים, שגם בחלקת אלוהים יש הרבה מאוד... הנה, אנחנו רואים את על כפיו יביא מתוך הופעה דווקא עכשווית ברחובנו הצר. אבל בחלקת אלוהים, למשל, יש מעיין ידעתי בנסבי הבר, לא ידעתי ככה לחיות, לנבוע ולעד לא לחדול. זאת אומרת, זה משפטים שאתה כותב בהשראת הזמרת שהולכת לשיר את השיר הזה? אני לא יודע אם במקרה הזה זה בהשראת הזמרת, אבל זה דברים שיש משותפים בין ההיסטוריה של המשפחה שלה לנופים שבתוכם אני גדלתי. זאת אומרת, זה קשר חזק מאוד לנופים העתיקים של ארץ ישראל, וזה ניסיון לתאר אותם. גם בדרך אל הכפר זה ניסיון לתאר אותם, עם כל המטען שהם נשאו איתם, הנופים. יורם, אנחנו רוצים להודות לך בכלל על מפעל חייך ובעיקר על השירים שכתבת לרבקה, כי אנחנו נמצאים כאן עם רבקה. הוא לא רואה אותי, הוא רק שומע. הוא לא רואה, הוא רק שומע. לא, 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 אני אלך, אני אפתח טלוויזיה, חשוב. אבל הוא הולך לפתור, הוא רואה טלוויזיה. מה את רוצה? יאללה. משפט לסיום. פשוט תודה רבה לו, באמת שירים נפלאים הוא כתב. תודה רבה, יורם, תודה שהצטרפת אלינו לשיחה הזאת. לנגר הזה יש הרבה אמונה. לנגר הזה יש הרבה אמונה. ודאי, האיש הזה הוא עצום. ויש בו משהו גם קצת ממך, זה גם, זה לא שיר שנכתב כמובן עלייך, אבל ברבות הימים יש משהו בצניעות האדירה של האיש, של האיש שמתאר, יש פה שלושה, יש פה נגר, יש פה סנדלר, ויש פה... והבנאי. והבנאי, וזה שלושה אנשים כל כך צנועים, שיש להם חלום קטן על אליהו הנביא. עם הרבה אמונה, תראה, והוא לא מפסיק לקוות, בדרך כלל אדם כזה יקבל את מה שהוא מקווה לו.
איזה שיר מקסים זה. ואת שרה אותו כשאת בת 20 ו... נכון. וכלום, 22, 23. אמת או לא? כי היום כנראה זה הגיע למקום שלשמו הוא נחתם, מבחינתך. לא, אני חושבת ש... את זוכרת את ההתחלה של השיר הזה? את זוכרת מה... אני זוכרת שעשינו חזרות עליו, ואמרו, בטוח הוא יזכה, ואני מאוד מתרגשת. מבחינת החיבור שלך לשיר, שאת היום בוחרת טקסטים... מאוד, מאוד התחברתי אליו אז. כן? כן. מאיפה נוצר החיבור? זאת אומרת, אני מחפש את השורשים לחיבור שלך. אני יכולה להגיד לך שהייתה לי סבתא נהדרת, שהייתה בן אדם מאוד כנה, מאמין, לא דתי, אבל מאמין מאוד. וכשהייתי רואה אותו אפילו רק מתפללת, אז מהגב שלה נבעה כזו כנות, שזה הכל, היא בשבילי עוגן בחיים האלה, ואני חושבת שממנה יש את זה. אז יש לי חיבור, אני אומר לך, מאברהם אבינו ויוסף ודוד ושלמה, כמו שאני מדברת על בני משפחתי. כן. כן, מרגישה מאוד נוח איתם. הם בני משפחתך, וזה משפחתנו כולנו, אבות אבותינו. נכון. אבל איזה מוזיקה היית שומעת בבית, זאת אומרת, מסבתא? מה המוצאה של סבתא וההורים? נולדו בארץ, סבתי שנולדה בארץ, ו... מה שמעתי? את השירים שהיו אז... את שושנה דמארי וסתיר עופרים. כן. אני שומעת את עצמי באקו עכשיו. הנה, זה נגמר. אז הנה סבתא שלי. שלום, סבתא. מה שמה? רבקה. רבקה? כן, אני על שמה, ברור. אז שמעת... תראה איזה אישה. עם הרגליים, איזו תמונה מקסימה. ממש. אז המוזיקה שאת שומעת בבית, את אומרת שושנה דמארי, יש דברים שאת שומעת... יש לך חיבור מאוד מיוחד למוזיקה הערבית. אני שמעתי מוזיקה ערבית כשהייתי ילדה. סבתא שלי אהבה מאוד שיר, אהבה סרטים בערבית. היינו הולכים ביחד, נגיד, לקולנוע בוסתן בעכו, והיא הייתה במתפחתה צרור הכסף המדויק. ואנחנו שעתיים בקופה. שעתיים לפני שמתחיל הסרט, אנחנו בתור עם סנדוויצ'ים. אז באמת הייתי רוצה לשיר שיר שהוא... שיר בערבית. כן, שיר של פיירוז. פיירוז, אחת הזמרות הכי גדולות בלבנון. כן, נכון. שציפור הגנים... הביאה לדרישת שלום מחנוני הלב. אין כמו לשמוע ילידת אקו, העיר המשותפת ליהודים וערבים, שר השיר כל כך מקסים בערבית, נכון. של זמרת ענקית, שהלוואי והיינו עוברים טיפה את הגבול הקטן בינינו לביניהם, ומתאחדים כן, עושים ביחד. כן, אני יכולה להופיע בפניהם. בבקשה, רבקה. רבקה הולכת לשיר, בבקשה, את יכולה לגשת לבמה. רבקה הולכת לשיר עכשיו שיר בערבית של אחת הזמרות הכי מדהימות בעולם הזמר הערבי, פיירוז. בבקשה. نفذ بجناحاته عالشباك الدار متل قلب رئيشاته مخبي صرار صرار قال لي عالرماني غطيته وحكاني وعيونه تعباني آه يما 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 جايب لي سلام عصفور الجناين جايب لي سلام من عند الحناين جايب لي سلام عصفور الجناين جايب لي سلام من عند الحناين نفد بجناحاته ويلي عالشباك الدار ومتل برئيشاته مخبي صرار صرار وقال لي عالرماني غطيته وحكاني وعيونه تعباني يما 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 جايب لي سلام عصفور الجناين جايب لي سلام من عند الحناين جايب لي سلام عصفور الجناين جايب لي سلام من عند الحناين جايب لي سلام عصفور الجناين جايب لي سلام من عند الحناين جايب لي سلام عصفور الجناين جايب لي سلام من عند الحناين من عند الحناين
אני לא יודע מה איתכם, אני יכול לבלות ככה עכשיו עוד שעות ארוכות, לשמוע ככה קצת, כזה בקטן, עוד שירים מכל שפה שאת רוצה. אנחנו יוצאים לפרסומות וחוזרים לעוד שעה, המשך השעה המקסימה עם רבקה זוהר. פרסומות ותחזרו, תאמינו לי, שווה לחזור. אם היה ספק. כיף לנו מאוד באולפן השקוף היום. כיף לי באופן אישי, אני עם רבקה זוהר. אני באמת יכול לבלות איתך שעות. את רואה את הים, את נולדת ליד הים. נכון. היום את גרה ביפו ליד הים. נכון. סידרתי לך ככה שאת... את תראי את הים, אני עם הגב לים, הכל בסדר. השיר הזה ששרת של פיירוז לפני הפרסומות, מה אומרות המילים שלו? הציפור עומדת על עדן החלון, מנערת כנפיה, והיא אומרת לה, בואי אל הרימון. והיא הולכת אל הרימון, והיא מכסה אותה. ואז הוא אומר, יש לה דרישת שלום מחנוני הלב. מקסים. נכון. מקסים, מקסים, מקסים. נכון. הלוואי והיית יכולה לשיר עם פיירוז ביחד יום אחד. יאללה, אפשר, היה שם אינטרנט. הכל אפשר, צריך להיפגש פשוט איפשהו באמצע, באירופה, איפשהו, עם דרכונים, שזה עובר. נכון, מספר לה הסבתא שלי. אני רוצה להמשיך במסע בזמן ולהגיע באמת לאמצע שנות ה-70, שאת עוזבת את הכל ונוסעת לארצות הברית, למה בעצם? למה את עוזבת אני הולכת אחרי הבעל שלי, וגם אישנו הרבה חשיש בארץ. ואז הייתה באמת תקופה שהמשטרה עלתה על כל מעשני החשיש. והחלטנו ששם אנחנו נעשן בחופשיות. ואני הולכת אחריו, הוא אמריקאי במקור. בעלך הראשון. נכון. ואתם מגיעים לארצות הברית? נכון. אבל אתם מפרקים את הנישואים ביניכם, נכון? את הנישואים אחר כן. ואת נשארת שם כמה שנים? נשארת שם 13 שנה. וממש מתמכרת כן, לסמים? כן, עמוק מאוד. שזה, היום שאת כל כך הרבה שנים אחרי, ואת כבר נקייה, כן. נקייה, נקייה, הרבה מאוד, הרבה מאוד שנים. מה קרה? זאת אומרת, חושב... הרבה אנשים מיישנים, הרבה אנשים לוקחים סמים, לצערי הרב, זאת מכה עולמית. נכון. אבל לא ברמה כזאת של התמכרות באמת של כל כך הרבה שנים, כמו ש... אתה שואלת מה קרה? למה התנקרתי? איזה תשובות את נותנת לעצמך? אני יכולה רק להגיד לך שאתה יוצא לאיזה הרפתקה. ואני חשבתי שמי שלא לוקח סמים הוא מטומטם. כן. כי אתה חושב שאתה במקום נפלא, ואין כמוהו מענג. אני חושבת שזה גם עניין שאתה משתעמם ומחפש איזה אדוונצ'ר שיעשה לך מעניין את החיים. אתה גם בטוח ש... תמיד תוכל לצאת מזה, מיד. כן. ובאמת היה אחד שאמר לי, תראי, את רק בהתחלה כדאי לך להפסיק. אז אמרת, אני אפסיק? אני אפסיק מתי שאני רוצה. אבל כל, לא מה שהיה, כל מה שהיה לך בארץ, כל ההישגים הגדולים שהגעת פשוט עזבת את הכל, זה לא הפריע לך שעזבת לא, את הכל? לא, כי אתה נמצא במקום שאתה חושב שהוא קסום. את על גג העולם, נכון, מבחינתך. נכון, בדיוק. מאוד חכם, מאוד נבון. יש לך תשובות להכל אז. ואתה באיזשהו מקום, אבל נחבל עמוק מאוד, באזיקים ממש יורד לתהומות. ומישהו צריך להציל אותך, ומישהו נחלץ לעזרתך להציל אותך? הייתה שם רופאה באמת בשם נעמי נקאו, שלא הרפתה, והייתה מגיעה לעתים תכופות לפינג'אן. והיא באמת אמרה, את זאת ששרת על כפיו יביא, לה אני לא אתן ללכת לאיבוד. אז היא הייתה השליח הראשון. אבל למעשה, האדם עצמו צריך... לרצות לצאת מזה. ואני מסתכל לך בעינייך, ואין לך טיפה של בושה בדבר הזה. לא, אני מדברת... אז? כן. הייתה מתישהו, גם בהחלמה, הייתה לך מתישהו בושה, איך עשיתי לעצמי את זה? לא, יש לך בושה מאורח החיים שניהלת. מזה יש לך בושה. אבל עכשיו, כמו שאני מספרת לך על מישהי אחרת, כן, ולא על עצמי. תסתכלי, אנחנו רואים בתמונה הזאת מישהי אחרת, זאת לא האישה שישבת מולי. נכון, זו תמונה יפה. כן. אבל זה גם תשמע, זה בלעדי בעלי שלמה קלו, לא הייתי פה. לא הייתי פה, ב-100%. את מגיעה לארץ, ותכף נדבר על אנשים שהחזירו אותך לארץ, ועל כל האירוע המאוד מרגש שהיה שם בפסטיגל, שנה אחרי שנה, ועל התקליט עברייה שיצא. אבל בואי נקפוץ רגע, באמת, בשנות ה-90, את די נעלמת מהעין הציבורית כזמרת. אני אגיד לך, אתה חוזר ממצב מאוד לא קל של חיים, ואני מגיעה לארץ, יש הדרך אל הכפר המאוד מצליח, אבל אין לך תשובה, אין לך שקט.
והבת שלי נשארת שם, ולא קל עם כל זה. כן. ואז אני פוגשת בספר ראשון שנקרא, שתרגם בתרגומו של שלמה קלו, שנקרא באגבת גיטה. וזה, יש שם שורה למשל, אבן חול זהב ישבו בעיניו. זה מאוד קוסם לי. להגיע למצב כזה אתה... ותוך כדי שאני קוראת את הספר, הרגשתי שהגעתי הביתה, מאוד רציתי לפגש עם אותו אדם שתרגם את זה. התחלתי לקרוא את ספריו, ו... אתה מחלים, זה לא... פעם שאלו אותי מה זה קאט, אז הייתי אומרת, אני אשאל מי שצופה ב... עכשיו, כל הצופים בטלוויזיה, כן. או אלה שעובדים, הם בקאט? לא. נכון. יש משהו מאוד בוגדני בקהל. הקהל כאילו אמר, יאללה, בוא נחזיר את רבקה, יחזיר אותה לפסטיגל, ומיקי פלד יחזיר אותך, וגברי נכון, מזור עזר לו, ויחזירו אותך, ובאמת היה... אושר גדול בפסטיגל, ושרת שיר בדרך אל הכפר, ואחרי זה חלקת אלוהים, שמזכירים לנו את השירים משנות ה-70, אבל אז הקהל אומר, מה קורה עם המשוגעת? עברה מסם אחד לסם שני? כאילו... הם חושבים, אבל הם... זה מה שחושבים. אבל תשמע, אני יכולה להגיד לך, שכשיש בבן אדם הגרעין מאיר, הוא תמיד ייחשף. ואני יכולה להגיד שהספרים של שלמה קלו הם מצוינים, לי הם עזרו מאוד. אין כאן שום עניין של קאט או דת. מי שיש לו את הגרעין הזה, זה ייחשף אם הוא יקרא אותו, מי שאין לו, זה לא יעזור לו. ומעבר לזה, ברמה האישית יש פה אהבה מאוד גדולה, זה בן אדם שקיבל אישה במצב לב, אני, לא אני טוב. אבל תשים לב, אני נהייתי בגללו, בזכותו, בתרומתו, מה שאתה רוצה להגיד, בחינוכו, אדם עצמאי, חופשי ומאושר. מי שרוצה להגיד שאני בקאט של המאושרים, שיגיד. מי שרוצה לשמוע את אחד השירים היפים ביותר שלך, שהוא השיר השני מהתקופה שחזרת לארץ, חלקת אלוהים, שכתב יורם תיארלב המקסים, שדיברנו איתו מקודם. נכון, נכון. שהוא באמת, המילים שלו אומרות הכל לדעתי, ויש שם דימויים מקסימים, ואנחנו נשמח לשמוע את חלקת אלוהים. בבקשה. בבקשה. רבקה הולכת לשיר את השיר שכתב יורם תיארלב והלחין לנו רית הירש, שתרשו לי להישען אחורה, 23 שנה אחורה. חלקת אלוהים. מעיין ידעתי בנסבי הבר, בתוך השקט הכחול. לו ידעתי ככה לחיות, לנבוע ולעד לא לחדור. חלקת אלוהים ופיסת שמיים, דבר לא אבקש, רק אבן קטנה. ראשי להניח בצל הזית ולשקוד 40 שנה. הימים שעוד נותרו לאהבה חומקים מבין האצבעות, ואנחנו לא נבקש נועות ואף לא רמז לבאות. חלקת אלוהים ופיסת שמיים, דבר לא אבקש, רק אבן קטנה. ראשי להניח בצל הזית ולשקוד 40 שנה. מי זה ייקח אותי? ילדותי, מי זה ייקח אותי אל אותה השלווה שידעתי, אל הדממה, אל חלקת הקמה, אל הרס ילדותי. בנסבי הבר, פינת ילדות נאמנה, בליבי רוגעת לעד, חלקת האלוהים הקטנטנה. חלקת אלוהים ופיסת שמיים, דבר לא אבקש, רק אבן קטנה. ראשי להניח בצל הזית ולשקוד 40 שנה.
ראשי להניח בצל הזית ולשקוט 40 שנה. גם אחרי דבר כזה צריך לקחת אוויר, לצאת לפרסומות ולחזור אלינו לעוד כמה דקות אחרונות של קסם עם רבקה זוהר. תחזרו אלינו. ביוגרפיה של רבקה זוהר קאלו, ומי שזוכה בספר הזה זאת יעל מכפר סבא, שהייתה השולפת המהירה וסימסה לנו כמה שיותר מהר שהשיר שאיתו חזרה רבקה זוהר לארץ היה בדרך אל הכפר. אנחנו ממש עוד רגע הולכים לשמוע אותו. אני רוצה להגיד תודה ענקית ומילה אישית על רבקה זוהר מהחוויה הפרטית שלי, שאני חושב שמשהו במסע חיים של רבקה הוא המסע חיים של כולנו. היינו מאוד זוהרים והיה לנו מאוד טוב כאן בסוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70. כולנו עברנו לארצות הברית והתמכרנו לאיזה סם אמריקאי וחזרנו לחפש את הדרך. הרבה מאיתנו מצאו אותו, את הדרך, מצאנו בדת וברוחניות, והרבה מאיתנו עדיין מחפשים. אני ממליץ לכולנו להתרפא קצת על מוזיקה הישראלית, זה בטוח יכול לאחד אותנו, והלוואי ויגיע שלום, זו תפילה ממני ומרבקה בטוח. רבקה, אני רוצה שתציגי את כל הלהקה הנפלאה שנמצאת איתך על הבמה. בהחלט. אלונה טוראל. ואיתן איצקוביץ'. לא צריך להתכופף, יש לו צלמות. יוראי אורון. ותשמעו את זה שעמוס עבר הדני. חברים, אני יכול להגיד לכם שעל כל אחד מהאנשים שיושבים פה, זה לא סתם נגנים, עם כל אחד אני יכול לבלות שעה שלמה, לפחות, על סיפור חייו. היסטוריה יש פה. יש פה את כל המוזיקה הישראלית, חלק מאוד מאוד חשוב בנמצא על הבמה, ואנחנו רוצים... את יודעת, אני הייתי בן 8 בהיכל הספורט, גדי אגיל ואבי קושניר מנחים, אני לא אשכח את זה בחיים, ואומרים, חזרה אלינו מהכפור, כן. רבקה זוהר בדרך אל הכפר, בבקשה. בבקשה. הדרך היורדת מן הכפר בין עצי האלונים והאלה נשארו עד בוודאי צעדיי ועקבותיי ואימי עוד קוראת לי בקולה נשארו עד בוודאי צעדיי ועקבותיי ואימי עוד קוראת לי בקולה אך איני עבדה הדרך הברוכה עבדה הדרך אל הכפר הדרך בה רציתי לשוב בחזרה אל הדרך הקסומה של ילדותי אני שבה בחסות הרפל ונוגעת בכולם בפניהם וקולם כמו נוגעת בארץ ישראל Oh,
עוד ניצב הבית בין עצי הזית רוח באה מן הים עוד ניצב הבית בין עצי הזית רוח באה מן הים ואני עוברת ואני זוכרת וליבי עוד אין שם הנפש לא תמצא מנוחתה אני קמה מאפר אני שבה אל הכפר כמו ילדה שחוזרת אל ביתה ואני יודעת מה קרה היא עבדה הדרך הברוכה היא עבדה הדרך אל הכפר הדרך כבר רציתי שוב בחזרה Sava תודה רבה. תודה לכולכם. כבוד גדול לארח אתכם באולפן. להתראות מחר. כל טוב. ביי ביי.